לפני שאתם מצטרפים למשפחת צהל, יש להבהיר מספר דברים חשובים. כשתסתיים הקרנת סרט זה, תתחיל שרשרת החיול. אלה יהיו הצעדים הראשונים שלך בצבא. אל דאגה, לא תהיה לבד. סגל ברקו מנחה ולהווה אותך לאורך כל הדרך. אז לא לדאוג, אתה בידיים טובות. כל התחנות בשרשרת החיול ממוחשבות. בחדר הזה תקבל את המספר האישי שלך וסט מדבקות ברקוד, עליהן מצוינות התחנות בשרשרת החיול. אל תשכח לוודא קריאת ברקוד בכל תחנה הבאה אתה עובר. צהל משלם את משכורתך ישירות לחשבון הבנק שלך. כדי להבטיח שהמשכורת תוזרם ללא תקלות, דווח על חשבון הבנק שלך בתחנה זו. אם אין ברשותך כרטיס אשראי, יוזנו פרטי חשבונך ידנית. אם אין לך חשבון בנק, עליך לפתוח חשבון בחופשתך הראשונה ולדווח על כך בטופס זה. כאן עליך לדווח באיזו קופת חולים ברצונך להיות חבר לאחר שחרורך, על מנת להבטיח את זכויותיך בה. מוענקת לך מקדמת חיול שתנוכה בחמישה תשלומים שווים ממשכורתך. מה שנקרא על החשבון, אחי, אה? כמו כן, תקבל כרטיס טלקארד, מתנת חברת בזק. תודה. אל תשכח לטלפן הביתה. מסכות האב קיימות בגדלים שונים. כדי שנדע איזה גודל לספק לך. הנך מתבקש למדוד את המסכה. תחנות אלו נועדו לספק אמצעי זיהוי. בנות פטורות מצילום פנורמי וצילום חלל הפה. אנא נקה היטב את ידיך עם המשחה המיועדת לכך לאחר תהליך טביעת האצבעות. התמונה תופיע בתעודת החייל שלך, אותה תקבל בהמשך. יש להישמע להוראות הצלם. בנים מצטלמים פרופיל וחזית, בנות חזית בלבד. בדלפקי תחנת אימות הנתונים, אנו בודקים ומאמתים את נתוניך פעם נוספת. אם חל שינוי במצבך האישי, בכתובת מגוריך או ברישיון הנהיגה שלך, זה המקום לומר זאת. תודה רבה, אנחנו נגדים במשפחה את הראשון. כאן בשני מקומות, שאתה נשבע אמונים לצה"ל ומצהיר לשמור את הסודות של הצבא. צה"ל גדול. רישיון נהיגה יש? בגיוסים מרוכזים ליחידות השדה, תופנה לתחנת קציני מיון, בה ימסר לך יעד שיבוצך בצה"ל על ידי קצין המיון. לפני כניסתך לתחנת החיסונים, הנח את תיקך בכוורת התיקים וקרא בעיון את השלט התלוי בכניסה. אם אינך סובל מרגישות כלשהי, הודע על כך לחובש. אינך מקבל חיסונים נגד הבבואות, דלקת קרום המוח וטטנוס. בקיץ גם נגד צהבת. החיסון נגד הבבואות הוא ללא מחט. החיסונים כואבים מעט, אין מה לעשות, עוברים את זה. אם אינך חש סחרחורת, אל תהיה גיבור. הודע על כך מיד לחובש. גם אם אינך מקבל זריקה, עליך לוודא שקוראים לך את הברקוד, אחרת יחזירו אותך לך. בתחנה זו תקבל טופס 1004, בו תחתום על הציוד אותו תקבל באפסנאות. כמו כן, אם דילגת על תחנה או שכחו לקרוא את הברקוד שלך... אייל, תחזור לטטנוס שיעבירו אותך בזריקות ותחזור אליי. הגעת לתחנה, בה תקבל את המדים. חשוב לבדוק בעזרת טופס 1004 או 1008 שאכן קיבלת את כל פרטי הציוד שעליהם חתמת. חשוב למדוד את המדים ואת הנעליים. במקרה של אי התאמה יש להחליף את המדים במקום. אם לא תחליף, ייווצרו בעיות בהמשך השירות. תהיו סובלניים, התהליך הוא מהיר, אבל ייתכנו עיכובים. זהו. הגעת לתחנה האחרונה בשרשרת. כאן אתה מוסר את אופס החתימה על ציודך הצבאי ומקבל את תעודת החייל שלך ואת מספר המחלקה. זוהי תחנת בקרה נוספת בה נבדק אם היית בכל התחנות. לשרשרת החיול אתה נכנס אזרח ויוצא חייל.
אלו הם צעדיך הראשונים כחייל בצהל. דרך צלחה. Thank you.